השלב המתוק של ראש השנה זה השלב שבו אנחנו, אלה שיצאנו לתפילה המוקדמת, תפילה שמתחילה בנצח חמה, חוזרים הביתה, משחררים את האימהות לצאת לתקיעות של השופר, ואנחנו מקבלים לאחריותנו את כל הילדים והנכדים, ויושבים איתם על קידוש עם מלא דברים מתוקים, עוגות דבש, גלידות, פירות מתוקים, מלא מלא דברים מתוקים.